נשאלה שאלה לגבי הכנה למוות. אני אגיד ככה, מי שיש לו את הזכות להתכונן למוות, זו זכות. למרות שאנחנו נורא נורא מפחדים ממוות, וראינו את זה, כן, דיברנו על זה במפגש הקודם שלנו, יש אנשים שהם ככה, יש להם את הזכות להיות חולים לאורך זמן, ולעשות תהליך, כן, של פרידה מודעת מהחיים, או אנשים שבוחרים להתאבד, או לסיים את החיים, ויכולים לעשות פרידה מודעת לחיים, לא כולנו מקבלים את זה, את הזכות הזאת, חלקנו פשוט מתים בתאונה ונגמר הסיפור. אבל מי שקיבל את הזכות להתכונן למוות, יכול לקחת אותה, ולעשות בה שימוש מועיל. לא חייבים, על אף הפחד הבלתי נמנע מהמוות, לא חייבים לפעול לפי הפחד הזה, הוא יהיה, אבל לא חייבים לפעול לפיו, ואפשר כן לחשוב על פעולות מודעות שאפשר לעשות כהכנה למוות. ובתוך הפעולות האלה, אפשר לחשוב על כמה פעולות. קודם כל, פעולות חיצוניות שבכלל מסדרות את מה שיהיה אחרי. כן? כמו למשל, לדאוג לרכוש שלנו, לדאוג לקבורה שלנו, לדאוג לכל מיני דברים שאולי אנחנו לא בהכרח רוצים שאנשים אחרים יצטרכו להתעסק איתם. אז אין בעיה, מי שמכין את עצמו למוות יכול לעשות את זה לגמרי בצורה מודעת. אותו דבר אנחנו יכולים בהקשר של מערכות היחסים שלנו, להיפרד בצורה מודעת מאנשים. על אף שלאנשים אחרים זה קשה, לנו שהולכים למות באופן מודע, אנחנו יכולים עם הקושי הזה להגיד, אבל למה לא? בסדר? למה שאימא שגוססת מסרטן לא תבוא באופן מודע תיפרד מהילדים שלה? למה חייבים להסתיר את זה? למה לא לבוא ולהגיד, אימא הולכת למות, אימא רוצה להגיד ביי? למה לא? אז אנחנו, יש לנו מה להתפתח שם כחברה, אבל מי שיש לו את הזכות למות בצורה כזאת מודעת, אז בהחלט יש מקום להיפרד מהיקרים לנו, כן? ולעשות, כן, פעולות מועילות בהקשר הזה, ואז יש לנו את העבודה הפנימית. עכשיו, הדרך של היוגה שמה הרבה דגש על איך אנחנו מתים עם איזה ידע, כי הידע הוא זה שממשיך איתה, ממשיך הלאה, לא הגוף שלנו, לא הפרנה שלנו, לא ההכרה שלנו, לא הזהות של גלית או כל אדם אחר שאנחנו, לא זה ממשיך. אבל הידע שצברנו בחיים האלה, כל עוד לא הקשמנו את הצורך, כן, ונקבל עוד גוף, אז הידע הזה יבוא לתוך ההכרה והגוף הבאים. ואז אנחנו יכולים להגיד, אנחנו רוצים לעשות מקסימום ידע מדויק לפני המוות שלנו. כדי שכן נמות איתו ולא עם דברים שאחר כך כן יקבלו אותנו לעוד חיים של סבל. ועל זה היוגה שמה הרבה דגש. היא אומרת, מה הלך הרוח שלך לקראת המוות? מה אתה מחזיק? אז למשל, אם אנחנו מחזיקים את התשוקה החזקה לחיים, הפחד הגדול מהמוות, זה מה שיבוא איתנו אחר כך, בעצם אבידיה, בורות לחיים הבאים. אבל אנחנו יכולים גם להחזיק את המחשבה או את ההבנה שהגוף וההכרה שלנו הם בני חלוף, אבל אנחנו לא מתים, אנחנו מודעים, אנחנו ממשיכים, כן, להתקיים בנצחיות הזאת הריקה שלנו, ולכן לא אנחנו מתים. ומבחינת היוגה, מי שמת עם ההבנה הזאת, בעצם לא מת, כי הגוף וההכרה שלו מתים ולא הוא. ואז אנחנו, יש תרגולים שאפשר לעשות של הכנה של מוות, שאולי נעשה אותם בפעם הבאה, שזה כאילו להישאר במודעות ולראות, כן, או לדמיין קצת, את הגוף נשאר ללא תנועה, את הפרנה הולכת ונסוגה מהגוף, והגוף נשאר ללא תנועה, שהוא נהיה סתם שקית מלאה בנוזלים, כן, ואת הפרנה נסוגה, ואת המחשבות והרגשות וכל הדברים חדלים, ובסוף מה נשאר. אחד היוגים שעשו את זה, רמנה מהרישי, זאת הדרך שלו הייתה להגיע לידיעה עצמית, הוא חווה מחלה קשה, הוא חשב שהוא הולך למות, הוא התחיל לבדוק מה מת, הוא אמר, אוקיי, הגוף שלי ימות, זה ימות, זה ימות, זה ימות, וגילה שהוא לא מת, וכך הוא הגיע לידיעה עצמית. אז זה תרגול נחמד, אולי נשחק איתו בפעם הבאה. אז זהו, אז בהחלט יש מה להתכונן למוות, גם מבחינה של עשייה חיצונית, וגם מבחינה של עשייה פנימית, ומי שיעשה את זה, מי שקיבל את הזכות להתכונן למוות, כדאי לו לנצל את זה, על אף הפחד שיש, והטבו הזה שלא מדברים על מוות.